מדי שנה מקיימת עמותת חידוש, סקר נרחב בקרב הזרמים השונים בחברה הישראלית, על מנת להבין את הלכי הרוח סביב נושאי דת ומדינה, נושאים חמים. בוקר טוב לרב עורך דין אורי רגב, מנכ"ל חידוש לחופש דת ושוויון. בוקר טוב. בוקר טוב, שנה טובה. נו, מה, אתה מביא את הסקרים, אתה מביא את הנתונים? אנחנו בחידוש עושים את זה מאז קמה עמותה בערב ראש השנה לפני 6 שנים, והנתונים, אני חושב, מאלפים. הם מאלפים משום שמהווים מראה עבורנו כדי לדעת שהציבור איננו מקבל את מדיניות ממשלתו. אפילו מצביעי מפלגות הקואליציה שוללים את מדיניות מפלגותיהם בממשלה, וזה נותן לנו תקווה וחיזוק לעתיד להיאבק על מימוש אותה הבטחה בסיסית של מגילת העצמאות של מדינת ישראל לחופש דת ושוויון. בוא נדבר על הנתונים. 81% מהציבור היהודי לא מרוצה מפעילות הממשלה בנושא דת ומדינה. ללא ספק. רק אנחנו לא יודעים לאיזה כיוון לא מרוצים. וזה נכון, בהחלט. אנחנו מסתכלים למשל על המפלגות החרדיות ועל המצביעים של המפלגות החרדיות. בקרבם יש היום אחוז הרבה יותר גדול של מרוצים. ודאי יש להם הרבה ממה להיות מרוצים. אבל אני חושב שיש כאלה שמבחינתם מדינת ישראל צריכה להיות מדינת הלכה, ולכן הממשלה לא מספיק מרחיקת לכת בחקיקה דתית. בוא נדבר על חתונות. חתונות זה באמת קו שבר רציני בין ה... ואנחנו רואים שיש עלייה מאוד גדולה באחוז המשווים שלא רוצים חתונה אורתודוקסית, לא לעצמם ולא לילדים שלהם, מ-37% כשהתחלתם ל-47% השנה, ובין החילונים 78% לא רוצים יותר חתונה אורתודוקסית. 78% מהציבור החילוני במדינת ישראל, שמהווה כמחצית האוכלוסייה היהודית, אומר, לו הייתה בידי בחירה, לא הייתי נישא ברבנות. הסקרים האלה הם... באמת אתם לוקחים מכל המקומות? אתם בודקים בכל מקום? קודם כל, אתם לוקחים... אתם, ארגון חידוש. זהו בדיוק. אנחנו לא עושים בפועל את הסקר. הסקר נעשה על ידי רפי סמית, מבחירי הסוקרים בישראל. שושלת של סוקרים, כן, בנו של חנוך סמית המנוח. המדגם הוא מדגם מייצג של האוכלוסייה היהודית הבוגרת בישראל, והוא משקף על פי נתונים שהלשכה המרכזית לסטטיסטיקה פועלת לפיהם, את כל המגזרים מן החרדי דרך הציונות הדתית ועד לחילוני. חרדים משתפים פעולה עם סוקרים? כן. יש מסור כן. של אי שיתוף פעולה. כל הסקרים, וכמובן זה לא קשור רק לרפי סמית, כל הסקרים מצליחים להגיע לאוכלוסייה חרדית שמסכימה להשתתף בסקרים ולהביע את דעתה. אתה בטח יודע, מכיר את הטענות כלפיכם, שבעצם כל הסקרים האלה וכל ההצגה הזאת בצורה הזאת את החברה הישראלית, היא גורמת בעצם לליבוי שנאה ולהסתה תקשורתית, ובעצם להרים למעלה או להוציא החוצה את המחלוקות ואת איך נגיד את זה, את המכוער יותר שיש בחברה. אני קצת מתפלא על מה שאת אומרת, משום שאנחנו נכנסים ליום הכיפורים, נכון. לאמירת הוידוי, ובוידוי אנחנו מונים רשימה שלמה של חטאים ואבונות, ולא חוששים לרגע שמניעת החטאים והאבונות האלה גורמת לקריסה של החברה או לפגיעה בחברה, ההפך. הצגת המראה הזו על הבעיות, אני מקווה, תסייע להביא לתיקון. מדינת ישראל היא הדמוקרטיה היחידה המערבית בעולם ששוללת מאזרחיה את הזכות לנישואים. מאות אלפי אזרחים בישראל אינם יכולים להקים משפחה ולהינשא. איך אפשר להשלים עם הדבר הזה על ידי כך שנדחוק אותו מתחת לשטיח? כלומר, האמירה הזו היא אמירה שכל כולה, אני חושב, צריכה להביא לתיקון, לא לקלקול. אלה ואלה דברי אלוקים חיים. בוא נדבר על כשרות. גם בכשרות, 81% מהציבור רוצים שהמונופול של הרבנות על כשרות יתבטל והשוק הזה ייפתח. כן, הנתון הזה הוא מעניין מאוד. אנחנו יודעים, לפני כמה חודשים משרד האוצר נאלץ לשחרר בדיקה שנעשתה על ידי רואה חשבון מטעמו, לפי העלות המונופול של הכשרות של הרבנות היא מאות מיליוני שקלים כל שנה. רק המונופול, לא ההשגחה, המונופול. מה שמתברר הוא שתופעת ההשגחה הפרטית מיסודו של סיעת ירושלמים בירושלים, הרב אהרון ליבוביץ' ואחרים, היא תופעה שהציבור תומך בה. כן.
יש רצון גדול בציבור לאכול קשות, אבל לא לראות את הרבנות כשולטת כמונופול על הקשות. אני נורא אוהבת שאני הולכת ואני רואה מסעדה או כזה, וראיתי את זה בכמה מקומות, כתוב כשר מרצון. נכון. כשר מרצון זה משהו, הלוואי שהיינו... כשר מרצון זה... את סומכת על כשר מרצון? אני באופן אישי סומכת על כשר מרצון. עוד פעם, אני בודקת את הבן אדם מצד שני. אם יש לו תמונה נגיד של הרב עובדיה, לא, זה לא, זה לא. אתה מכיר את הבדיחה, לא? אם אתה היית תלוי על הקיר והרב עובדיה היה מוכר לי פלאפל, אז הייתי סומך עליו. קודם כל תבורכי. וזו עוד פעם בדיוק... אבל מצד שני, כשאני חוזרת מחול, אחרי שאני לא יכולה לאכול בשום מקום, ואני אומרת לחברות שלי למסע, תאכלו, הכל כשר פה יחסית. הארץ הזאת היא כשרה, ויש אנשים שעושים את זה במסירות נפש כל הזמן. אני לא אומרת שהמנגנון לא חולה. אני רק אומרת... ישראל כמדינה יהודית דמוקרטית היא לוקסוס. כן? כן, לשומרי מצוות, לשומרי כשרות, ללא ספק. אבל, עוד פעם, ערב יום הכיפורים אנחנו רואים... שההימנעות מנסיעה ביום הכיפורים היא משום שהיא לא נכפית בחוק, משום שהיא נעשית מרצון. וזהו העיקרון של קשות מרצון. עכשיו, אם מישהו יוליך שולל וירמה בקשות, להעניש בכל חומרת הדין. אבל זה לא מצדיק מונופול של הרבנות. כן. בוא נדבר על תחבורה ציבורית בשבת. עוד נושא שתמיד צף. אנחנו רואים ש73% מהאוכלוסייה בישראל, זאת אומרת שזה חייב לכלול גם דתיים, בעד... תחבורה ציבורית בשבת. זו אגב אחת התופעות המעניינות. אנחנו שמנו דגש מיוחד על עמדות של הציבור, של הציונות הדתית, והגדלנו את המדגם המייצא כדי לראות את תתי הקבוצות, את הציונות הדתית הליברלית, החרדלים וכו'. בהחלט, א', יש אחוז משמעותי של הציונות הדתית הליברלית שתומך בתחבורה ציבורית בשבת. ב', יש כ-50%, אני לא זוכר בעל פה את הנתון, של מצביעי הבית היהודי שתומכים בהנהגת תחבורה ציבורית בשבת. עכשיו, זהו העיקרון של חייב אתן לחיות. פרופסור לייבוביץ' המנוח, אני חושב, טבע את מטבע הלשון הזה, הכל כך מעורר מחשבה. אומר, מדינת ישראל היא מדינה חילונית שידועה בציבור כדתית. ואיך אנחנו יודעים את זה? הוא אומר, בהלכה אין שום איסור על אוטובוסים לנסוע בשבת. האיסור הוא על יהודים לנסוע בשבת. מה קורה בישראל? כל יהודי יכול לנסוע ברכב כאוות נפשו. היחידים שאסור להם לנסוע זה אוטובוסים. בכל זאת זו שאלה, כי אתה יודע, דתיים הרי לא משתמשים בתחבורה ציבורית בשבת. להם זה לא משנה אם היא קיימת או לא קיימת לעניין עצמם. אבל יש משהו בכל זאת בשמירת הצביון של השבת, שהוא גם יש לו פן חברתי וכלכלי, ולא רק פן דתי. בכל זאת... את צודקת ב-100%. בכל זאת, יש משהו ביום הזה, מגיע לנהגים לנוח, מגיע לבעלי מקולות לנוח, צודקת, לא מגיע להם לעבוד כמו עבדים. את צודקת, אבל א', הציבור תומך בפשרה בנושא הזה. לא תחבורה ציבורית כמו ביום חול. זה יכולים להיות רכבים קטנים. במי אנחנו פוגעים? אנחנו פוגעים בחולים, אנחנו פוגעים במהותי אמצעים. רגע, עורך הדין, אנחנו חייבים לעצור, יש לנו עוד מכובד שיושב לצדך וגם אנחנו רוצים...